שלום חברים, אנחנו עדיין בסוד המספרים ואמרנו בסרטונים שעברו שהמספר 3 הוא מספר כולל, אוקיי? יש 6 מספרים שהעולם האלוהי מושתת עליהם. העולם האלוהי זה העולם הטוב והעולם השטני זה העולם הרע, אוקיי? יש שתי מערכות הפעלה פה בעולם, בגלל זה יש רוע ואיסורים בעולם מהצד של השטנים ויש טוב מהצד של האלוהים. כל מערכת אלוהית וטובה היא בנויה משישה מספרים, אוקיי? בן אדם, אם הוא אלוהי, הוא בנוי משישה מספרים. חיה, אם היא אלוהית, בנויה משישה מספרים. הנפח, אוקיי, נפח, בנוי משישה. אורך, רוחב וגובה. יש לו 6 קצוות. אז יש 6 מספרים שהם מקיימים כל מערכת אלוהית, אוקיי? מה הם 6 המספרים? 1, 2, 3, שזה 3 מספרים עוקבים. 6, 12 ו-24. מספרים כפולים. ואמרנו שהמספר 3 בכל המערכת הזאת, המספר 3 הוא מספר כולל כי הוא גם עוקב ל-2 והוא גם בסריה של הכפולות כי אחריו מגיע 6. אז יש לנו מספר כולל 3. ואני רוצה להראות לכם עוד שתי דוגמאות שהמספר 3 מהווה בהם מספר כולל. כשאנחנו מדברים על נפח, אז יש לנו אורך, רוחב ועומק. מה העומק עושה? העומק לוקח את האורך ואת הרוחב 2 והוא פשוט מאוד נותן להם עומק. זאת אומרת הוא כולל בתוכו גם את האורך וגם את הרוחב. אוקיי, אז אנחנו רואים פה באופן מאוד שיטתי וברור, יש לנו 6 כיוונים, קדימה, אחורה, ימינה, שמאלה, למעלה ולמטה, זה 6. והמספר 3 שמה, אוקיי, העומק. אפשר להגיד את זה הפוך, גם עומק ורוחב, ואז יש לו גובה, אורך, אוקיי? אז האורך יהיה זה שמשלב בין העומק לרוחב. בכל מקרה, הציר השלישי בסיפור הזה הוא ציר שכולל את שתי הצירים הקודמים. אז זה דוגמה אחת שאנחנו רואים בה איך המספר 3 הוא מספר כולל. וגם במבנה גוף האדם אנחנו רואים שהמספר 3 בגוף האדם הוא גם כן כולל, כי יש לנו 6 איברים ראשיים. איבר ראשי זה איבר שמכיל יותר מ6 תתי איברים. מה זה תתי איברים? כשאני מסתכל על הראש, איבר ראשי, אז הוא מכיל אוזניים, עיניים, אף פה, הוא מכיל יותר מ6 איברים. אוקיי, שיניים, לשון, הוא מכיל יותר מ6 איברים, זה איבר ראשי, הוא בולט, יש לו סי משלו, אוקיי? סי אמירה, יש לו אמירה משלו. הידיים שלנו, כל יד בנויה ממפרקים, אוקיי? אז יש לנו 3 פה, 3 פה, יש לנו יותר מ6 מפרקים בכל יד. אז הידיים שלנו, הם גם כן איברים ראשיים, והרגליים שלנו הם גם כן איברים ראשיים, והבטן שלנו היא גם כן איבר ראשי, אוקיי? האזור המרכזי הזה שמחבר את כל האיברים האחרים, האיברים הראשיים האחרים ביחד, הוא גם כן מכיל, יש לו חזה, בטן, איבר מין, עכוז, הוא גם כן מכיל יותר מ6 איברים, יש לו חוליות בגב, הוא גם כן מכיל יותר מ6 איברים, אז הוא האיבר הזה שמחבר את כל האיברים, הוא איבר כולל. מה הוא כולל? הוא כולל חיבור ליתר האיברים. אז בואו נראה איך הוא נהיה מספר 3. יש לנו שתי רגליים, זה 2. מיד מעל הרגליים יש לנו את הגוף, אוקיי? יש לנו את הבטן, אותו איבר מרכזי שמחבר את כל האיברים ביחד. ולכן המספר 3 הוא מספר כולל גם בגוף האדם. אפשר לראות את זה בעוד דוגמאות, אבל עד כאן היום, שלא יהיה ארוך מדי, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.